ויש שם מבקשים לפגוש את רונלדו, מדונה, יעל בר זוהר. זה לא אני כתבתי, אבל אני יכול לעזור להם בזה. או נינט. בערב זה המוקדש באהבה לילדי המשאלות, יש לנו הזדמנות להציג, לצד החיוך והשיר, חלק קטן מהמשאלות שהוגשמו בשנה האחרונה. אני מתכבד להזמין את תום אבני ואיתו את שרון, עומרי ונועה, ילדי המשאלות המקסימים. בבקשה. שלום לכם, ערב טוב. בואו חבר'ה, אני רוצה שתכירו 3 חברים טובים שלי, שרון, עומרי ונועה, ועוד חבר קטן שהצטרף אלינו, מיד אתם תגלו גם איך הוא קשור לכל הסיפור הזה, אבל 3 בשנה האחרונה הביאו משאלות גדולות וקסומות במיוחד, ובזכות משאלת לב הם גם זכו להגשים אותם. שרון, אנחנו נתחיל איתך, עד כמה את? חוויה נעימה או רטובה ומגעילה? אוקיי, עומרי, עד כמה אתה? בן 4.5. רק אמרת 4.5, כולם מחאו כפיים. אם תגיד עוד פעם 4.5, הם שוב ימחאו כפיים. 4.5. קטע כזה, זה כסף. תגיד, איזו משאלה אתה ביקשת? לטוס לדיסנילנד. כל מילה שאתה אומר, הם מוחאים כפיים, ראית מה זה? וספר לי קצת, אתה נסעת ככה לבד בגיל 4.5 לדיסנילנד? לא. עם אמא ואבא. ואיך היה? כיף. מה עשית שם? פגשתי המון בובות. איזו בובה אתה הכי אוהב, הכי שמחת לפגוש? את מיקי מאוס. ציפור קטנה לחשה לי, עומרי, שיש לך חברה. זה נכון? כן? זה לא מצחיק, זה מאוד רציני. בת כמה היא גם בגילך? לא. אז, בת כמה היא? בן 9. אתה יוצא עם מבוגרות, זה מאוד יפה. תופס ממך עכשיו הרבה יותר. קודם כשעמדנו מאחורי הקלעים, אתה ביקשת ממני להקדיש לשיר, נכון? אתה רוצה לשיר לשיר? כן. אז קח את המיקרופון. איך קוראים לה רק? לורין. לורין. אז אנחנו מקדישים עכשיו את השיר ללורין. אני לא יודעת איך תרים אותו. אתה לא יודע איך שרים אותו? אבל בלי שיעזרו לי. איך קוראים לשיר, אתה יודע? אולי פה הקהל יוכל לעזור לך? מי אוהב אותך יותר ממני? מי אוהב אותך יותר ממני? מי אוהב אותך יותר ממני? מי מצחיק אותך שאת עצובה? מתי תהיי שלי? ולמה את שותקת? אפשר לחטוף אותך? לקחת אותך הביתה? כן? לא. לא. מחיאות כפיים לעומרי. מה טוב. נועה, בת כמה את? 16. וספרי לי, אני מתאר לעצמי ש... אוקיי, טוב, הוא מאוד רגוע יחסית ל... את יודעת, יחסית לדוברמן. זה נכון. טוב, אז חברים, אני מאחל לכם המון המון בריאות, קודם כל, ומגיעות לכם הרבה מחיאות כפיים. אני ככה רוצה להזמין אל הבמה את האורחת הבאה, מאוד מאוד מצחיקה. קוראים לה דינה אור, בבקשה. אופס, ערב טוב, איזה אנרגיה הוא הכניס כאן
כאן לחדר, לאולם היפה הזה. וככה גם זה ילדי וזה נפלא.